ממש אוהב את העבודה שלי, וכיף לי, וגם לחברות וגם לילדים. כאילו, אתה בא, והחיבוקים שלהם, והנשיקות שלהם, זה מלא אותי. אז אני מרגישה שכל יד זה שלי. בכיתה בכללי, כולם שלי. ואנחנו ממש רוצים להגיע לכל ילד וילד. המעון בשבילנו זה משפחה. אני מרגישה גב, שיש גב, שיש עם מי לדבר. במיוחד שזה קשור לילדים ולפעמים להורים. יש יחס מיוחד פה וגם כאילו, אתה יודע כאילו למי לפנות. כאילו אתה לומד עוד ועוד ועוד דברים. יש את המרכז הקהילתי ויש את הרשת, ששני הגופים האלו מחבקים ותומכים. המטפלות של הנהלת המעון הוא חלק מרכזי מהמרכז הקהילתי שלנו. אני נמצא פה בשבילם כל יום, ואני יודע שזה לגמרי הדדי. היא ממש כמו אמא שנייה שלי. כשאני נכנסתי לעבודה, היא קיבלה אותי ככה. אני באתי בלי ידע מניסיון עם ילדים, והיא לימדה אותי באמת הרבה, היא פתחה לי עולם שלם. המקום הזה הוא באמת כמו בית שני. כיף, כיף להגיע לכאן. יחס חבל על הזמן. הבנות פה מושלמות אחת-אחת. אני באמת נהנית לבוא לפה כל בוקר, ולתת מעצמי ולראות את הילדים אוכלים את האוכל שלי. לי כאימא הכי חשוב שיראו את הילדה שלי. המטפלות יודעות מה עבר על גפן, וזה מה שחשוב לנו. באמת המקום הזה שתן מרחב והגנה, אז אנחנו מרגישים בנוח. האווירה במעון יותר משפחה מאשר עבודה. כיף לי לראות את הילדים, את ההתפתחות של הילדים. אני נהנית מהצוות, לראות את ההתקדמות של הצוות ואת הנעימות של הצוות, וזה פשוט מקום מחבק. עבדתי מזכירה ועבדתי בטלפונים ועבדתי בסופר קופאית, ובסופו של דבר אין כמו לעבוד עם הילדים. מי שאוהב את העבודה עם ילדים, חייב לעבוד עם ילדים.